נלמד היום בעזרת השם ובשועתו את ענייני הסליחות, אמירת הסליחות, מתי זמן אמירתם, מי תיקן את הסליחות, למה אומרים סליחות, למי אומרים סליחות, מה זה בכלל הסליחות. המקור של אמירת הסליחות מובא במדרש בפרקי דרבי אליעזר של רבי אליעזר הגדול, רבו רבי עקיבא, בפרק מ"ו. שם הוא כותב שבראש חודש אלול עלה משה רבנו למרום בשביל להביא את לוחות השניות, וירד לשם, ירד משם ביום הכיפורים. ואז כשאמר וירד, אמר לו הקדוש ברוך כי ביום הזה יכפר עליכם ותהר אתכם מכל חטאתכם לפני השם שתטהרו, ולכן בגלל אותם 40 יום האלה אנחנו נוהגים לתקוע בשופר. למה? כיוון שכשעלה משה רבנו למרום תקעו בשופר בשביל שלא יטעו אחר עבודה זרה. כי בהתחלה כשהוא עלה וירד אז ראו שהוא בושש לבוא, והרם כי משה בושש לבוא, מה עשו? עשו את חטא העגל. בגלל זה חטא העגל, בית המקדש נחרב בעוון זה, כל הסבל שלנו בגלל חטא העגל. אבל אכן בשביל שלא יהיה עוד פעם את הטעות, כשעלה משה רבנו למרום מיד תקעו בשופר במחנה להודיע לכולם שמשה רבנו עלה למרום. זכר לזה, אומר המדרש, נהגו לעשות קריאת שופר בראש חודש. מכאן יש כאלה שנהגו כל יום לעשות. המקור שכתוב בעצם זה רק בראש חודש, אבל מכאן יש בראשונים ובאחרונים ובמנהגים שנהגו בכל יום לתקוע בשופר. יותר האשכנזים יותר הלכו אחר המנהג הזה, הספרדים הלכו יותר אחר אמירת הסליחות. אנחנו נוהגים לומר את הסליחות, גם באמצע אומרים בי"ג מידות, אז בי"ג מידות שזה זמן, וזה מהדברים הכי עיקריים בכל הסליחות, י"ג מידות ואמירת הוידוי, זה שני הדברים הכי עיקריים בכל הסליחות. ואם אדם בא לסליחות מתי? כשמתחילים אדון הסליחות, או בלשם אלוהינו רחמים וסליחות, כי חטאנו לו, כי מרדנו בו. תדע לך, פספסת כמה וכמה דברים. דבר ראשון, פספסת את אמירת אשרי יושבי ביתך, שכתוב בספרי המקובלים, כתוב שאם אדם אומר אשרי יושבי ביתך לפני הסליחות, מעלה עליו הכתוב כאילו קרא את כל ספר התהילים. בשביל להגיד סליחות צריך להגיד את כל התהילים, אבל מי יש לו זמן? מי יכול? חסידים ואנשי מעשה יחידים שמצליחים לומר כל יום לפני הסליחות את אמירת התהילים. אבל רובנו, רובם ככולם, לא מספיקים לומר. מה נעשה? תקנו לנו מסדרי הסליחות, אנשי כנסת הגדולה והגאונים, אחר הם לומר בהתחלה את אמירת אשרי יושבי ביתך, שכולו שקול, כל המזמור הזה תהילה לדוד שקול כנגד כל אמירת התהילים. לכן תראה, אומר הרב ששון מרדכי, תראה כמה תיבות יש לנו במזמור הזה, 150 תיבות. כמה מזמורים יש? 150 מזמורי תהילים. אומר לך שאדם שאומר תהילה לדוד, אדם שאומר שלוש בביתך, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, כמו שלמדנו בגמרא בברכות דף דל עמוד ב'. וכך כתבו המקובלים שעליה עליו הכתוב כאילו קרא את כל ספר התהילים. לכן אם אדם רואה שהוא מפספס 12:45 כבר הוא בדרך, אבל 12:40 כבר התחילו את הסליחות בלילה, מה יעשה? שאתה כבר בדרך, תגיד השלוש בביתך, אל תפספס את המזמור הזה. הרפיות בין בן אדם, עליך נרדם, שבט יהודה ודוחק ובשר, שחיבר אותו אחד מהגאונים, מגדולי הקדמונים בדורו, רבנו שמעיה הקדמון, קולו פיוט קדוש מאוד, איך פספסת את זה? ויעבור, מה זה ויעבור? מה זה י"ג מידות? ולמה אומרים בדיל ויעבור? אז הפירוש הפשוט של בדיל ויעבור, כוונה בזכות ויעבור. בדיל בארמית פירושו בזכות, זאת אומרת בזכות ויעבור. אז זה בדיל ויעבור, זה הפירוש בזכות ויעבור, שויעבור הכוונה זה י"ג מידות של רחמים, שהקדוש ברוך הוא התמלא עלינו ברחמים, כמו שלמדנו בגמרא במסכת ראש השנה, שהגמרא אומרת מלמד שהקדוש ברוך הוא התעטף כשליח ציבור, התעטף את עצמו בתלית ועמד בשביל להגן על ישראל שלא יהיה בהם המשחית. כך הביאה הגמרא ראש השנה. לכן כמה זה חשוב, לכן מכאן האשכנזים נהגו ללבוש באמירת הסליחות, נהגו ללבוש טלית. אנחנו לובשים חליפה, לובשים איזה בגד, כן?
אבל האשכנזים נהגו ללבוש תלית. למה הם נהגו ללבוש תלית? כיוון שכתוב בגמרא שהקדוש ברוך הוא התעטף כשליח הציבור, לכן גם הם נוהגים ללבוש תלית. כמובן אם אדם אין לו חליפה ויש לו חולצה קצרה או משהו כזה, ודאי שהוא צריך להתעטף באיזה תלית. כך למדנו בגמרא בראש שנה בדף י' ז' עמוד ב', אמר רבי יוחנן אלמלא מקרא כתוב אשר לאומרו, מלמד שמתעטף הקדוש ברוך כשליח ציבור, וראה לו למשה סדר תפילה, אמר לו כל זמן שישראל חוטין יעשו לפני כסדר הזה ואני מוחה להם. מה זה השם השם? אומרים פעמיים אמוני אמוני. מה זה השם השם? אלא השם אמר, אומרת הגמרא, אני הוא קודם שיחטא אדם ואני הוא לאחר שיחטא אדם ויעשה תשובה. השם תמיד איתנו, השם תמיד שומע אותנו ותמיד רואה אותנו, רק אדם צריך לפנות אליו ולבקש ממנו. וכך למדנו בתנא דאליהו זוטא פרק כ"ג, אמר שם המדרש, אומר המדרש ששאלו את רבי אליעזר הגדול, מי שאל אותו שם? גדולי התנאים, רבי עקיבא, רבי יהושע, חמישה תלמידיו, אמרו לו, איך נעשה תשובה ונחיה? רוצים לעשות תשובה ולחיות, כי כל זמן שאדם לא עשה תשובה הרי הוא כמת, כמו שלמדו בגמרא בברכות דף י"ח, רשעים בחייהם קרויים מתים. אתה רואה אותו מסתובב, הוא קבר חי מסתובב, אתה רואה אדם מת הולך ברחוב, זה נקרא אדם הרשע. לכן אנחנו לא רוצים להיות כך, רוצים לחיות. שאלו אותו רבנו, איך נעשה תשובה ונחיה? ואם הם שאלו אותו את זה, מה נגיד אנחנו על אחת כמה וכמה? אז מה אמר להם? אמר להם את הפסוק שדוד המלך אמר, יענך השם ביום שרה, יסגבך השם לא יעקב. שדוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אני יודע שבשעה שיבנה בית המקדש, אם אדם יחטא, מה יצטרך להביא? יביא קורבן ויתכפר לו. אבל אמר לו ריבונו של עולם, יבוא יום ואתה תחריב את בית המקדש. עם ישראל יחטא ואני יודע שאתה תחריב את בית המקדש, ואז מי יכפר על ישראל? אין קורבנות, מי יכפר בעדנו? אומר רבי אליעזר הגדול, אמר מפי הקדוש ברוך הוא, יעמדו לפניי באגודה אחת ויתוודו על עוונם ויאמרו לפניי סדר סליחה. תראה מאיפה המקור של אמירת הסליחות. אז זה לא דבר שהמציאו אותו עכשיו לפני 100 שנה, 200 שנה, לא, זה כבר מובא במות התנאים, אנשי כנסת הגדולה, הנביאים, חגי, זכריה, מלאכי, עזרא הסופר, גדולי הנביאים, כולם כתבו את זה. נחמיה, כמו שאנחנו רואים שם בנחמיה לגבי ראש השנה, שאמר להם, אכלו מעדנים ושתו ממתקים כחדבת השם העוזרם. כבר אז היה ראש השנה, כבר אז היו אומרים סליחות, כבר אז היו מתפללים לקדוש ברוך הוא קמים באשמורת הבוקר. לכן זה זמן גדול מאוד של אמירת הסליחות, ולא יבוא האדם ויאמר, אני, מה לי בין הסליחות? אני, זה לא קשור אליי, אין כזה דבר. אדם לא יפסיד את אמירת הסליחות לילה אחת. הכי טוב, אם אתה יכול לומר את זה באשמורת, זה הכי מהודר. ולמה זה אותה שעה, גמרא אומר, זה עבודת זרה בדף ג' עמוד ב', אותה שעה הקדוש ברוך הוא חשת בחי אלף עולמות. 18,000 עולמות הקדוש ברוך הוא שעת ממקום למקום באותה שעה. זה לא זמן פשוט בכלל, זה זמן גדול מאוד. ואם אתה יודע בשעה הזאת שאתה יכול לקום, עד רבה ועד רבה. אבל אם אדם קשה לו, אז תגיד באמירת, ובפרט אם יש ברוב המעדרת מלך, יש לך ציבור גדול ושם יש חזן טוב וזה מוכר אותך, תלך בחצות הלילה, זה גם הודר מאוד. זה לא כמו באשמורת, אבל זה כבר נקרא מחצות, מחצות הלילה כבר זה שעה של רחמים, הדינים כבר מסתלקים, הדינים לא שולטים, זה דרגה טובה מאוד. היום המציאו המצאה, עושים אמירת סליחות לפני מנחה בצהריים, 5-6 בצהריים עושים סליחות, זה בדיעבד. אם לא הספקת, לא אמרת, נו, אז תלך, תגיד שם אחסן מן בלש. עדיף יותר טוב מאשר שלא תגיד בכלל. אבל בלכתחילה כל יום ללכת להגיד סליחות בשעה הזאת, הם קיר כמה אנשים קבועים הולכים. למה? תגיד בלילה, 12:30 בלילה, אם אתה יכול תגיד באשמורת. לא, תגיד בלילה. אתה לא יכול? תגיד ב-6 בבוקר.
תגיד סליחות, שב, אל תתפלל. לכן על זה הדרך, אבל לא תדחה את הסליחות הזה לשעה חמש בצהריים או שש בצהריים. אם לא הספקת, לא הספקת, אבל לא בכל יום לכתחילה ללכת לכזה מניין, זה לא טוב. למה? כי העניין הוא שאתה קם באשמורת. קמתי באשמורת לבקש על העבוני. שאדם, העניין הוא שאדם קם באשמורת. יש בזה שני העניינים. א', שהזמן הוא מסוגל. וב', שאתה משבר את השינה שלך. אתה קם מוקדם, קם חצות, כמו שאתה אומר, חצות לילה עליך קמו, בפיוט הנפלא, בזוכי על משכבי. בזוכי על משכבי, זדון ליבי ושמב. אז מה הבית האחרון? חצות לילה עליך קמו. מה זה חצות לילה? זאת אומרת צריך לקום בחצות, הזר הקדוש מלא מזה בעשרות מקומות. שאין לך דבר כמו כמעט חצות. לכן כתב בשאלות ותשובות אגרות הרמז, הגאון המקובל רבי משה זקוטה, באיגרת תזיין, כתב בתשובה לרבי ישראל לינגו, שהיה מגאוני הקבלה בדורו. אמר לו, מה נעשה אם אני מגיע לבית הכנסת ואין לי זמן, הם כבר אמרו לי, הם כבר באמצע הסליחות, או מעט יעבור עלו את השחר, או אני אגיד איתם את הסליחות, אחר כך לא יהיה לי סליחות, או אני אגיד איתם תיקון חצות. כתב הרמז, יאמר תיקון חצות, כי תיקון חצות יותר גדול מאמירת הסליחות. לכן נפקמינה, ואנשים שכבר באים בלילה לאמירת הסליחות ב-12:30, שלא ישכחו אחר כך שבאים לבית, תשבו על הארץ, תאמר על נערות בבל, מזמור לאסף, תבכה, תמרר על בית המקדש, כי הזמן מסוגל מאוד. וכל התפילות האלה של הסליחות, כל העניין שלהם זה דבר אחד, למען הקמה שכינת מאפרה. כל התפילות וכל הסליחות, איפה כל קטע שתתחיל, תראה הכל שמה, זה העניין של הסליחות. שבט יהודה בדוח הקומצר, איש אגר ביר, מי זה אריה? זה השכינה, זה הקדוש ברוך הוא שהוא נמשל לאריה. אריה מסובכו, רחמנה התקרבן כי עמד אברהם רחימה, מה מכיסופי הפן נתן להם כרכמה רחם עלן. מה אחרי זה אתה אומר? רחמנה רחם הנשמתים, טוב מרוגזך. מה כל התפילות האלה? י' ג' מידות. כל התפילות להגיע למה? להקמה שכינתה מאפרה, שהשכינה תצא מן הגלות. לכן אתה אומר בזה ביהוו מפרשים את הנוסח הנפלא, אלוקנו אלוקי אבותינו. שמה צריך החזן לומר את זה בכל רם וברגש ובבכי ובתעוררות עצומה, עד שכל הציבור יענו אמן בכל. החזן לפעמים אין לו פידבק, צריכים לתת לו פידבק. הוא אומר צריכים לענות בכל רם, הוא אומר פסוק, לענות אחריו, הוא אומר חצי, אומרים חצי, כל מקום לפי עניינו, כל קטע לפי עניינו. גם בפיוט הזה, בתפילה הזאת של אלוקנו אלוקי אבותינו, אחרי שאומרים את השם מלך, קבלת מלכות שמיים הנפלאה, אלוהינו ולאבותינו, אלוהינו שבשמיים, שמע קולנו לקבל תפילתנו ברצון, זה הסדות הגאונים, כך מובא כבר בסידור של אברהם גאון, וכל סידורי הגאונים הביאו את זה. ועל פי הקבלה, כל פסוק ופסוק, כל קטע וקטע כאן, הכל זה רומז לספירות עליונות. ורבנו ארי כתב, כך מובא בכמה מקומות בגורי רבנו ארי בתלמידיו, בגורי ארי, כך כתב גם רבנו חיים הכהן בצוברקת, ועוד, שכל קטע בסליחות יש בו תילי תילים של פירושים, רמזים, דרושים, סודות, חילופי תיבות, ראשי תיבות, גמטריאות, כמו למשל, אבינו מלכנו חטאנו לפניך רחם עלינו. שמת לב? אבינו מלכנו חטאנו לפניך, ראשי תיבות אמחל. בקש מהקדוש ברוך הוא, חטאנו לפניך רחם עלינו, תמחל לנו. מי השתמש בביטוי הזה? רבי עקיבא בן יוסף. בימים האלה, ימי הסליחות, רבי עקיבא בן יוסף מובא במדרש, וכך הביאו גם כך הביא גם הגאון רבי יוסף חיים בספרו בן יהוידע, מסרת ברכות בדף סמך א', שאותם 40 ימים האלה היה רבי עקיבא אסור בבית האסורים. לכן תראה שמה אנחנו אומרים בסליחות, וענה לרבי עקיבא בן יוסף, אני רגע יחוד קדושת שמך, הרי זה אתה אומר, זה ענה עשה השם הזה למען הרוגים ושרופים על יחוד קדושת שמך. אתה אומר מצד אחד עשה למען רבי עקיבא, הרי אתה אומר עשה למען הרוגים ושרופים על יחוד קדושת שמך. כולם הרוגים ושרופים על יחוד קדושת שמך, למה אתה מזכיר רבי עקיבא מפורש? הרי היה עוד עשרת הרוגי המלכות. אלא כי אתה מפרט את רבי עקיבא, דבר ראשון שהוא סבל סבל יותר מכולם, כי סרקו אותו במסרקות של ברזל, כמו שהביאה שם הגמרא בברכות סמך א' עמוד ב'.
ותראה את הסבל שלו גם בגמרא בעירובין בדף חסא א' עמוד ב', ובגמרא בפסחים בדף קוף ביוד ב' עמוד א'. כמה מקומות אנחנו רואים הגמרא מביאה על הסבל של רבי עקיבא שהיה בבית האסורים. והוא רבנו ארי כותב, כך כתב הגאון רמה מפנו, גדולי הקבלה באיטליה, כותב שרבי עקיבא הוא כנגד יוסף הצדיק. ובזר הקדוש כתוב בזר החדש מגילת איכה בסוף, כתוב שהוא כנגד השכינה הקדושה. לכן דווקא אנחנו רואים את רבי עקיבא בפרט, שבימים האלה אסרו אותו ומסרקו אותו במסרקות של ברזל. זה לא היה ביום אחד והוא נפטר, ביום כיפור או ערב כיפור, מור כדי יתלה, אלא 40 יום, יום יום סרקו אותו במסרקות של ברזל, וכל יום היה אומר שמע ישראל עד שהגיע כיפור, ואז פרחה נשמתו. לכן ביום כיפור יש לימודים מיוחדים, כמו שהביא הרב רבן יוסף חיים בספרו לשון חכמים, העתיקו את זה, חלק מהמחזורים הטובים של ימינו העתיקו את זה, כל מיני לימודים בעניין רבי עקיבא. למה? כי יום כיפור זה יום ההילולה שלו, של רבי עקיבא. לכן אתה אומר את זה ושמה, ולכן אתה אומר אז נחזור. והוא אמר, הוא תיקן, כמו שהגמרא מביאה במסכת תענית בדף חופי עמוד ב', שם הגמרא מביאה מעשה שלא היה גשמים וירדו שמה שני גדולי הדור, רבי אליעזר הגדול, שהוא היה רבו של רבי עקיבא בן יוסף. כך למדנו בגמרא במסכת סנהדרין בדף קוף א', כך למדנו בגמרא במסכת סנהדרין בדף המחת, כך למדנו בהרבה מקומות שרבי אליעזר הגדול היה רבו של רבי עקיבא. ושם הגמרא אומרת במסכת תענית בדף חופי עמוד ב', סוף פרק שלישי, שהיה אז לא היה להם שם הגשמים, ירד רבי אליעזר לפני הטבע ואמר 24 ברכות ולא נענה. ירד רבי עקיבא ומה אמר? אבינו מלכנו אלינו מלך אל האטה, אבינו מלכנו למענך רחם עלינו, ומיד ירדו הגשמים. מיד באו כולם ואמרו, זה ירדו הגשמים בגללו, וזה לא ירדו הגשמים, אלא לא שזה גדול מזה, אלא שזה מעביר על מידותיו, וזה אינו מעביר על מידותיו. לכן כמו שאומרים את התפילה הזאת המיוחדת, מה אנחנו אומרים בסוף? אומרים שם למענך עשם לא למעננו, ואחרי זה החזן שם קצת מרים את הכל, אלוהינו שבשמיים קרב לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתך. מה זה קרב לנו קץ הגאולה? שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שכבר יבוא הקץ, עד מתי נשאר בגלות. זאת אומרת, כל העניין של הסליחות זה לבקש על השכינה הקדושה, לבקש שעם ישראל יצא מהגלות. קרב לנו יום הישועה, זה יום הגאולה. בשביל מה כל זה? קרבנו לעבודתך. שכל התכלית של הסמות, כל התכלית של התפילות, בשביל שנהיה קרובים לקדוש ברוך הוא. אחד בא אצלו, הבית המשפט, עושה עליו פלילי, עושה עליו משהו נזכר, הוא הולך לתפילה, הולך לסליחות, הוא עושה שוב, מה קרה פתאום? איפה היית עד היום? אחד בא אצלו מעם, מעם זה השטן, מעם זה יותר גרוע מהמס הכנסה. אמנם יש שם גם אנשים טובים שיודעים לעזור לחברים, אבל לא כולם שם טובים. אלה מעם, אם אדם נפל בתוך מעם, צריך לעשות קריאה ווידוי, ויכול לסגור את העסק שלו גם. איפה? זה יסד מצילנו. יש שם מעשים נוראים, שמעתי על אנשים שעומדים שם, נורא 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 עוד. מס הכנסה זה גם חמור מאוד, אבל זה לא מעם. מעם יותר גרוע ממס הכנסה. נפלת בידם על 10%, 18%, איפה? זה אתה לא עלינו בבית סוהר, אתה סובל איסורים על 100 שקל שהיה עוזף. איזה 100 שקל? על 15 שקל אתה יכול להגיע איתם לחוב, להגיע איתם לכנסות של למעלה מ-200,000 שקל. יפשטו לך את האור. אדם בא לו מס הכנסה, בא לו מעם, בא לו השטן, והוא עושה, התחיל לחזור בתשובה, בא להגיד לסליחות, איפה היית עד היום? זה אמר, קרבנו לעבודתך, כמו שכותב הרמב״ם בסוף הלכות מלכים, שלמה אנחנו מקשים את המשיח? לא בשביל שיהיה לנו פרנסה, לא בשביל שנוכל לעבוד בשקט, לא שום דבר אחר, אלא בשביל שנוכל לעבוד את בורא עולם בנחת, לא עבודות גשמיות, אלא עבודות רוחניות. תראו בגמרא בסוף כתובות, שלעתיד לבוא, בשעה שהקדוש ברוך הוא ירגל אותנו, יהיה הגאולה, אז תדע ארץ ישראל שתוציא כלי מילת. אדם לא יצטרך לקנות לא ורסאצ'ו, ולא בחנויות, ולא ללכת לקנות חליפות, ולא מכנסיים, ולא נייק, ולא כל הדברים האלה,
הלך ישר, שם מהעץ שלו בגינה, אני רוצה עכשיו לחולצה. הוציא לו חולצה. אני רוצה עכשיו חולצה עם פסים כחולים. כחולים, הנה, תקבל. וכן על זה הדרך. כל יגדל לו, הכל. אפיזה האישה שתלד, כך אומרת הגמרא בסוף תשובות, זה הקופיות בית עמוד בית. סוף המסכת. עתידה אישה שתלד כל יום, כל יום ילדה. כל יום ילדה. כן, היום צריך להגיד את זה לאנשים. היום אחרי שני ילדים, די, הביאה בן ובת, די, בוא נעשה הפסקה, אני כבר לא יכולה, קשה לי, מה קשה לי? מה קשה לך? הילד שלך במעון עד שעה 4 בצהריים, מה קשה לך? קשה לי, אומרת. לכן על זה הדרך, כל הדברים האלה. עתידה אישה, כמו שאומרת הגמרא בשבת, ודף למד עמוד וזה, הרבה מקומות אנחנו רואים. לעתיד לבוא זה סיפור אחר לגמרי, זה לא, זה לא, זה ספרות אחרות, זה לא מה שאנחנו מקרים ולא מה שאנחנו רגילים. מה התכלית שם אומר הרמב״ם? בשביל שכשיבוא המשיח נוכל לשבת לעבוד את הקדוש ברוך הוא ביישוב הדעת. לא יהיה לנו לא איומים שם מההוא שם מאיראן, ולא אל מסוריה, אנחנו מסוריה, אנחנו לא יותר טובים, לא יותר בטוחים. זה שאנחנו מול סוריה, ולא רק סוריה, ואלה שנמצאים כל הכפרים הערביים שנמצאים כאן בארץ, כמה נשק יש שם. כל יום יומיים אתה שומע, מצאו נשק בכפר קדנה, מקשו נשק ואני יודע מה בול מולפחם, מצאו נשק שיכול לפוצץ מדינה שלמה, אני יודע מה באיזה כפר. אלא כל העניין הזה של הימים האלה של ימי התיכון, בשביל שאנחנו קרבנו לעבודתך, ויש מוסיפים קרבנו לעבודתך ולגרעתך, שאדם יוסיף עבודת השם, יראת השם. לכן אנחנו אומרים את הסליחות, אז נחזור מה שאמרנו. לכן מה אנחנו אומרים בסליחות? יג מידות. כמובן, אם אתה נשאר לך 5 דקות, אז לא בגלל זה תגיד אני לא אכנס לבית הכנסת, לא נעים, בסדר, לא נעים, תחזור בתשובה, אבל נשאר לך 0.5 שעה, 10 דקות, 20 דקות, אל תפסס, תאמר את הסליחות האלה. לא בגלל שלא היית, אל תגיד, בגלל שלא באת בהתחלה. לא נכון, עדיף לבוא בהתחלה, אבל אדם שלא הספיק לבוא בהתחלה, לא בשביל זה עכשיו יגיד לו אני אשאר בחוץ. לא, כנס לבית הכנסת, תאמר את זה, אבל תדע לך, הפסדת את כל היג מידות. וכמה פעמים אנחנו אומרים יג מידות? לפי מנהג בתל אומרים 4 פעמים כנגד שם יוד כבב כ, אבל אנחנו נוהגים כולם, גם הרבה מהמקובלים נוהגים כך, לומר 5 פעמים יג מידות. פעם אחת אנחנו רואים את זה אחרי שבט יהודה בדוח הקובצר, פעם שנייה אנחנו רואים ויעבור אחרי החמנה, פעם שלישית אחרי אנשי אמונה עבדו, פעם רביעית אחרי תמל ומראות, פעם חמישית אחרי מפס רובה. כן, זה פיוט קדוש מאוד, גם זה תקנו אותו רבנו אפרים מן קירישבורג, אחד מגאוני רבותינו הראשונים, וזה פיוט קדוש. אנשים לא יודעים, מסכנים, מתחילים מזיכרון לפניך בשחק, לעד בספר יוחק. למה? למה לא תתחיל מההתחלה? תורה, ציבור קצת קשה לו? בסדר, אז תיתן טיפה, כי גזחיש ונעופה, אבל לא, לא 100, תן 50, תן 60, תיסע על 60, אבל לא על 100. מעיקרון אמירת השניחות צריכים להיות לאט, מתון, בהכנעה, כמו שכותב מרן החידה, לרבי רבנו חיים פלאג'י במועד לכל חי, לא יאמר את הסליחות במרוצה, וסליחות כשמם כן הם. אתה בא לבקש סליחה, איך אתה בא לאשתך? אומר לה סליחה. איך אתה בא למישהו לבקש אותו, בא להתפייס איתו, בן אדם לחברו, סליחה, חטאתי, עוויתי, פשעתי, מביא איזה זר פרחים, מביא איזה מכתב, מביא איזה מעטפה, אתה בא להתפייס איתו, לא סתם ככה. ככה גם כן י"ג מידות, זה זמן גדול מאוד. ולכן מה אנחנו אומרים שם? בדיל ויעבור, וכתבו גאוני הקבלה, שמה זה ויעבור הזה? ויעבור זה אותיות עב, ראיו, ראיו זה גימטרי הגבורה, זה כל שורש הגבורות, ועב זה חסד, גימטרי החסד, אנחנו ממתיקים את כל הגבורות. לכן אומרים בדיל ויעבור, וזה צריך לכוון בזה בשעת אמירת הסליחות. מה זה בדיל ויעבור? בזכות ויעבור, בזכות היג מידות שאתה אומר אל מלך, כן, אל, ערך אפיים, ורב חסד, באמת, נוצר חסד, לאלפים, נושא עבור, נופש, הנחתה, ונקה. כל היג מידות שאתה אומר, נוהגים גם כן למנות אותם באצבעות. יש שנמנעים. למה? כיוון שיש מחלוקת בין המדרשים לבין הזוהר, לבין רבותינו הגאונים, מאיפה סופרים את היג מידות. האם מויעבור השם השם, או מי, או מה, או מה, אל רחום וחנון, ערך אפיים, נחשת באמת. יש בזה מחלוקת, לכן יש נמנעים מי לומר, מי למנות באצבעות,
וכך דעת גם חכם עובדיה בספרו חזון עובדיה. אבל הרבה שהולכים לפי הקבלה מונים את זה באצבעות, כמו שכתוב בזוהר הקדוש. נכון, יש מחלוקת במדרשים איך מונים, אבל אנחנו הולכים לפי הקבלה כמו שכתוב בזוהר, ולכן עושים, מונים את זה באצבעות, ולא מונים את זה בשני האצבעות, אלא אך ורק ביד ימין, לא בשני הידיים, לא האל ערך פעמים חסד באמת גם גומר פה חמש שעבור לשם, אלא הכל זה ביד ימין, אל חנון ורחום, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נופי חסד לערפים, נושא עבוד, נופשע, חטאה ונקה. זה יויג מידות שזה אדם צריך לכוון בהם ולומר אותם במתון, כי אם לא מכוון בהם כמעט ולא הועיל באמירתם. כך כתבו המקובלים. לכן צריך למנות אותם גם, כמו שאמרנו. אז זה אמר, אל רחום והנון. אז אדם באת מאוחר, הפסדת את היג מידות. אז תדע, מחורת לא תפסיד את היג מידות האלה. ועוד אומר, מה זה בדין ויעבור? עוד פירוש, אלא אומר ויעבור, מה זה בדין? אז אם נראה בפרשת מטות, שם אנחנו רואים בכלי מדיין בפרק למד א', מקום את נקמת המדיינים, ושם הביאו אותם שם כל מיני כלים וכל מיני דברים, הביאו שם כלי זהב, כלי כסף, הביאו שם הרבה הרבה שלל היה שם, נכון? אך את הזהב ואת הכסף, את הנהושת, את הברזל, את הבדיל ואת העופרת. מה זה שישה הדברים האלה? זה כנגד חג התנאי, זה כנגד חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד. הזהב זה חסד, כסף זה גבורה, ונהושת, כן, נהושת זה תפארת, הברזל זה נצח, בדיל זה הוד. אז בדיל זה הוד, וכידוע שהרבנו ארי כותב בכמה מקומות, והעריך בזה הבעל שם טוב, גם בספרו על התורה בפרשת בראשית, גם בספרו על התורה בפרשת יתרו, גם רב צדוק הכהן מלובלין בפרי צדיק במאמרי חנוכה. הרבה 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 מהקדמונים העריכו בדבר, גם הבני ישכר, כתוב הפסוק, וליבי וכל היום דבה. מה זה דבה? תהפוך את האותיות, יוצא הוד, כי זה התיקון של ההוד שהוא בשורש הגבורות, ולהמתיק אותו זה הכי קשה. אז לכן אנחנו אומרים בדיל ויעבור, כי בדיל זה כנגד ספירת ההוד, שזה גבורות קשות, רוצים להמתיק אותם ויעבור. לכן מה אנחנו אומרים? ואני תפילתי לך השם את רצון, אלוהים ברוב חסדך ענני באמת אישך. מה זה אלוהים? זה דין. ברוב חסדך זה לא חסד רגיל, רוב חסדך זה חסדים גדולים. אתה מסמיך את זה, כי אין הדין נמתק אלא בשורשו. דווקא כשאתה מזכיר את הדין, דווקא שם אתה, דווקא בחסדים שם אתה ממתיק את הדין, דווקא בדין אתה ממתיק אותו על ידי החסדים. לכן אמר בדיל ויעבור, זה הפירוש הזה, שמעתי אותו מפי הרב קוק, שיבדל לחיים טובים. לכן אמר בדיל ויעבור, אז זה הצליחות. זה אומר מרן השולחן ערוך תו קוף פא' סעיף א', נוהגים לקום באשמורת לומר סליחות תחנונים מראש חודש אלול ואילך עד יום הכיפורים. האשכנזים נוהגים לומר רק שבוע לפני כן, וזה תלוי גם באיזה יום יוצא ראש השנה. לפעמים מתחילים את זה במוצאי שבת, לפעמים מתחילים את זה באמצע, לפעמים מתחילים את זה באמצע השבוע, הכל כפי העניין, לפעמים שבוע לפני, לפעמים אותו השבוע. אנחנו אבל נוהגים לומר את זה 40 יום, כמובן, לאו דווקא, לא בראש חודש, לא בראש חודש עצמו, ראש חודש עצמו לא אומרים סליחות, אלא מבית זה ראש חודש. ונשאר כבר אנחנו נמצאים, התחלנו, כבר אנחנו בתוך חודש אלול. אם אדם פספס, מהיום יזהר לא לפספס את אמירת הסליחות. כמו שאמרנו, אמירת הסליחות זה זמנם הנכון הוא לומר אותם, הזמן המובחר זה מתי? באשמורת, נהגו לקום באשמורת. אם לא יכול לקום באשמורת, יאמר את זה מחצות הלילה. לא יכול מחצות הלילה, יגיד את זה בבוקר, מהנץ ואילך, מאחרי עלות השחר ואילך. לא הספיק, יגיד את זה במשך היום, אבל בלילה לא אומרים סליחות. לכן פה צעקו האחרונים גוני הקבלה על אותם אנשים שתקנו לומר סליחות, והיום מתחילים את זה מוקדם בלילה אחרי ערבית או לפני חצות, היום אומרים סליחות. איך אתם אומרים סליחות? זה לא הזמן. לכן אם יש בית הכנסת כזה שאומרים סליחות, לא יהיה שמה אלא יצא משם. כך ראינו גם בשאלות ותשובות של של הרמז של מהרם זקוטה בסימן למד, וכך הביא מרן הגאון החידה בברכי יוסף,
כך הביא השער התשובה ותו קופה א' סעיף קטן א', כך הביאו כולם. ואם יש מקום כזה שאומרים שם השליחות לפני הזמן, לא יאמר איתם. לכן צריכים לשים לב, אם אתה רוצה להתחיל לפני בחצות, אתה רוצה להגיד קדיש, אתה רוצה להגיד בן אדם עליך נרדם, זה אפשר, אפשר לומר את זה 5 דקות לפני חצות. אבל שבט יהודה בדוחק וצער והי"ג מידות אל מלך ישראל כסא החמים, זה לא לפני כן. זה לפני כן, מה אמרת? אשרי יושבי ביתך, בן אדם עליך נרדם, קמתי באשמורת. זה עדיין פה לא אמר, פה עדיין לא אמרת י"ג מידות. לכן פה לפני כן אפשר לומר את זה לפני החצות. זאת אומרת, אפשר להגיד את הסליחות, להתחיל אותם 4 דקות, 5 דקות לפני החצות אפשר לומר. אבל הכי נכון, הכי טוב, אם לא לחוצים, לחוצים ברוב דוחק, מהם אל תרחק. אם הוא לא לחוץ, הנכון הוא שיאמרו את הסליחות לאחר חצות ממש, זה הדבר הכי טוב. יש שאלות ותשובות אגרות משה, שם הוא כתב שאצלם בחוץ לארץ ואין להם זמן וכו', הקלו להם, אבל זה לא מקובל, אלא כבר העירו עליו האחרונים שאמירת הסליחות לא אומרים אותם בלילה, אלא אך ורק מחצות הלילה ואילך. יש מי שצידד, וכך כתב בחזור עובדיה ימים נוראים בהתחלה בעמוד ג', שם הוא צידד, עמוד ג', עמוד א', שם בהתחלה הוא צידד שאנשי חוץ לארץ הם יכולים להקל, אלה שמקילים ללכת לפי אופק של הארץ, יש להם על מה שיסמוכו. למה? כיוון שכל התפילות מאיפה עולות? מארץ ישראל, מירושלים, כיוון שהכל הולך מהמקור, מבית המקדש. אז ברגע שבבית המקדש כבר, ברגע שבירושלים היה חצות, מהחצות הזה אפשר כבר, יש רחמים בכל העולם. אבל גם שם עדיף לא לסמוך על זה, אלא לכתחילה לומר בכל מקום, לומר את השליחות בדיוק בחצות ולא לפני כן. גם חשוב מאוד שבזמן השליחות, בפרט אם אומר אותם, אם אדם יש לו 2 אפשרויות, או יגיד את זה באשמורת הבוקר בשעה 4 לפנות בוקר וככה מניין מצומצם ובלי תעוררות ובלי כלום, או יאמר את השליחות בחצות הלילה ברוב עמדת מלך, בפרט אם החזן ירא שמיים, בפרט אם החזן יש לו קול נעים וכבד השם מהונך ונעים לשמוע. אם אתה שומע שליחות, אתה אומר אלא מתי זה ייגמר. אם אתה אומר בשליחות, אתה אומר איזה יופי היה בשליחות, איזה נעים. אז מה עדיף? תלך איפה שיש לך יותר יראת שמיים, איפה שאתה יותר מתעורר לתשובה. הרי מה העניין של השליחות? זה לא קונצרט, זה לא איזה חגה, זה מקום שאנחנו באים למרר ולכונן בבכי. כמו למשל, אם ניקח את התפילה המיוחדת שאנחנו אומרים אותה, אלוהינו ולאבותינו, כן? מה אנחנו אומרים שמה? יצרי עלילות ברשע להתעולל, שומר ממילה אילה שומר, ליבי ועיניי להתו יאותו, כן? ריבונו של עולם אתוודע על עבירות קלות וחמורות, ליבי ועיניי להתו יאותו, ויום בלילה לא ישבותו, אולי ישמע כל בכי נורא עלילה, יום צעקתי בלילה. צריך לומר את זה בתעוררות, לא להגיד את זה ככה, יאללה עוד איזה בידוי, לא, אלא הבידוי זה אחד מהשורשים העיקריים של אמירת הסליחות, ולכן אדם צריך להקפיד להתפלל. אז אם יש חזן כזה, אם יש חזן שהוא מעורר ואומר את זה במתון מתון, אז עדיף להתפלל. נכון שברוב השמור את זה מהודר, אבל יותר מהודר זה לומר את הסליחות בתעוררות הלב. הנה חינם, אם יש לך סליחות שם מהחזן מעורר אותך ויש לך התעוררות והשמורת, עד רבה. אבל אם יש שם החזן ברוב עמדת מלך, יש שם כמה מאות איש באים והשם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, השם מלך, השם מלך, שמע, כל אמן זה אמן, אתה מרגיש אתה מרגיש שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא. אז הנה חינם, זיכוי הרבים עדיף, מקום זיכוי שלך אישית שאתה מתחזק, זה עדיף מהכל. גם זה טוב שבמקומות כאלה יאמרו דברי תורה, או באמצע הסליחות או בסוף הסליחות, כל אחד כעניינו יראה את המצב. למה? מה העיקר של הסליחות? שאדם יחזור בתשובה. לכן זה טוב שהחכם יהיה שם, ידרוש ויאמר דברים, דברים מועטים, דברי תורה, דברי תשובה, דברי התחזקות, בפרט אם יגיד כמה ביאורים מהסליחות. כל יום יגיד פירוש, יום אחד יפרש את הרחמנה, יום אחד יפרש את הבידוי, יום אחד יפרש את העשה למען שמח, כל יום לפרש, יום אחד לפרש עם הספס רוב העקן. הרי המנהג של ירושלים שנוהגים לומר, יום הראשון אומרים את שערי רצון להיפתח בראש השנה, עוקד והנעקד והמזבח. ואגב, רבנו חלפון משה הכהן היה מגיוני הפוסקים בתוניס, הוא אומר, הוא כותב בספר שלו שבשעה צרה
המנהג שלהם ימי קדם לומר את הפיוט עץ הערי רצון להיפתח כולו על קברות הצדיקים, בפרט בימי בצורת, הוא אומר, הוא מיד נושעים. זה פיוט קדוש מאוד. וביום השני נוהגים לומר עם אפס סובה, כן. כך מנהג ירושלים. יש, נוהגים לומר את שערי רצון, כך מנהג הבבלים ועוד, לומר את זה בשני הימים. למה? עם אפס סובה, כן, אמרנו את זה כל החודש. כל יום אמרנו עם אפס. היום איפה? היום הרבה לא אומרים. אנחנו בלי נדר לא מפספסים. במניין שלנו הקבוע לא מפספסים. שום לא מדלגים מילה בלי נדר. מתחילת הסליחות, עד סוף הסליחות, משתדלים לומר את כולם. למה? לא בא להחתים כרטיס. אתה בא להתוודות ולעשות תשובה ולהתעורר. אז נכון, אם יש תיחד הציבור, אם יש ציבור שלא צריכים כבר להזדרז ולעשות בזה בעייפים, אז הנה הנה החזן צריך להיות בשום שכל, באיפה שצריך להיעט, יעט. איפה יכול לזרז? יזרז. כל אחד כיפה עניינו, אבל אחד אמר לי, אומר, אנחנו עושים סטופר. כל לילה, הלילה, גמרת מוקדם. מה? לוקח לו 25 דקות גג הוויה. הוא רוצה שיושלם בו שם הוויה 26 דקות, 26 גימטרי הוויה. הוא רוצה 26 דקות. מי יוחד? איך הספיק? מה אמרת שם? וכל עם אפס הוא לא אמר. ואלוקנו של השמיים הוא דילג. וחלק מהבידוי אמר אותו בטילים. כל הבידוי צריך לומר אותו לאט. אשמנו, אכלנו מאכלות אסורות, צריך לקופף את ראשו ולקחת את היד ימין ולקחת את האגודל ולהכניס אותו כמו, כן, להכניס אותו לתוך ארבע אצבעות ולהקות, כן, בצד של הלב, כן, לבי חלל וקרבי, יקה כאן. אשמנו, אכלנו מאכלות אסורות, בגדנו, קטלנו תורתך ימים בלילות. כמה אדם צריך לבכות שם? מה אנשים אומרים? שמנו, גדנו, מה, באת להחתים כרטיס? זה כל יום אתה אומר. כל יום אתה אומר כמצוות אנשים מלומדה. עכשיו יש לך קצת וידוי יותר ארוך. גם אמירת עשה למען שמח. גם זה זהירו הפוסקים. שצריך כמו שהביא הקף החיים גם. שאדם צריך להיזהר שאומר אותו, יאמר אותו בנחת. שים לב ברוב המקומות מסכנים, לא יודעים. עשה למען שמח, זה למען מתחת, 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 זה למען מתחת. מה זה? צריך לומר, עשה למען שמח, עשה למען המתח, עשה למען בריתך, עשה למען גודלך. אנחנו בלי נדר משתדלים בזה. למה? ללמד ציבור, אנשים לא יודעים. התרגלו לסליחות של קיצורים, קיצורי דרך וכל מיני דברים, יש להם שם כל מיני, כביש עוקף. אז מה? העיקר אמרתי סליחות, צעקתי, כתב מרן החידה, סליחות הם סליחות ולא צעקות. תאמר את הסליחות מתוך יראת השם. לכן כמה אדם צריך לזכור שהעניין הזה של אמירת הסליחות זה חשוב מאוד, ולכן בפרט אם יש אנשים שבאים, הרבה אנשים רחוקים שלא כל כך שומרים תורה ומצוות, בפרט נערים ונוער, חשוב מאוד, תלך לרחוב, תביא חבר'ה, תביא אותם, בואו 12:30, בואו לרמב"ם, בואו לשמוע סליחות, בואו להתחזק. ככה אתה רואה, זה עם עגיל פה, זה עם עגיל שם, אומרים את הסליחות בתעוררות הלב, ככה לאט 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 מתקרבים, מתחזקים, עוד אחד ועוד אחד. לכן זה טוב, אמרו רק את הסליחות לא מספיק, צריך גם שאומרו גם דברי תורה באמצע או בסוף. למה? כי דברי תורה יכולים לשבר את כל המידות הלא טובות שיש באדם. אז זה המדרש רב ממה, מדרש רבה בפרשת הצווה על הפסוק, יחו עמכם דברים ושובו אל אדוני. אומר, מה זה כוח עמכם דברים ושובו אל השם? יחו עמכם דברים, אין דברים אלא דברי תורה, שנאמר, אלה הדברים אשר דיבר השם משה אל כל ישראל. מה זה דברים? זה דברי תורה, שאתה מדבר דברי תורה. ולכן זה אמר דבר סיבה לאלף דור. מה זה דבר סיבה לאלף דור? זה התורה שהיא לאלף דור ניתנה לפני, כן, תתקעה דורות קודם בריאת העולם וכבב דורות אחרי בריאת העולם. כך למדנו בגמרא בזוהים דף קופתן זין עמוד א'. לכן הפסוק אומר, כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו. זה בפרשת ניצבים, תמיד יתחו לפני ראש השנה. מה זה כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו? זאת אומרת, קרוב אליך הדבר, זה דבר, זה תורה, שאדם מקבל על עצמו כי קרוב אליך. אם אתה רוצה להתקרב לקדוש ברוך, אומר הזוהר הקדוש, מן דקריב לאורייתא קריב לקודשא בריך הוא. אם אדם מתקרב לקדוש, אם אדם רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך לחזור בתשובה. איך חוזרים בתשובה? על ידי לימוד התורה. כמה שאנחנו מוסיפים בלימוד התורה. לכן רמז בפסוק הזה, כי זה גימטריה 30, כף 20, יוד 10,
30. מה רמז לך על 30 ימים האלה של חודש אלול? כי קרוב אליך הדבר מאוד. אדם בחודש הזה צריך להתחזק ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, בפרט בעניין קדושת היסוד, שזה נקרא דבר, וגם בלימוד התורה, שהתורה נקרא דבר. כי קרוב אליך הדבר. איך לחזור בתשובה? בפיך ובלבבך לעשותו. בפיך שיחזור בתשובה בפיו יגיד וידוי, ובלבבך שלא יהיה מן השפה ולחוץ, אלא גם כן שימול את עורלת לבבו. לכן אנחנו אומרים כמו שכתב המעריל, ומה על השם אלוהיך? את לבבך ואת לבב, והרח ראשי תיבות אלול, שזה העיקר של עורלת הלב, שאדם ימול את עורלת לבבו. רבינו יוסף חיים בספרו בן איש חי, על בהלכות, בהקדמה של פרשת ניצבים, שנה ראשונה, שם הוא פירש את כל הפסוק הזה, כי קרוב אליך הדבר, על הזהירות של שמירת השבת. תבין שהמדרש אומר בהגדת בראשית, זה מיוחס לגדול האמוראים, רב, חברו של שמואל. אומר, המדרש אומר שם בהגדת בראשית עין ד', אומר ככה, כתוב, שמעו דבר אדוני, בירמיהו, שמעו דבר השם. אומר, אין דבר אלא שמירת שבת. מאיפה למדנו? כתוב בישעיה, ממצוא חפצך ודבר דבר. על מה מדובר שם? על שבת. שאדם בשבת קודש יזהר שלא יהיה דיבוכה של שבת כדיבוכה של חול, כמו שלמדנו בגמרא במסכת שבת דף קי"ג, כמו שהביא השולחן ערוך בסימן שנ"ו שנ"ז, ממצוא חפצך דבר דבר. אדם בפרט עכשיו, שבתות של חודש אלול, אדם יותר צריך להיזהר בהם יותר מכל השנה כולה. אם לא נזהרת כל השנה בדיני סוחד, בדיני בורר, בדיני מרקד, בדיני תוכן, גם בדיני האדם הולך והולך בבית בלי כוונה, יש מפסק, היום זה טוב, יש את השבת, אתה שם אותו לפני שבת, ומי שאין לו שיקנה, ואם אין לו עדיין, עוד לא קנה, צריך להיזהר. הוא נשען בלי כוונה, נתקע לו המתק, זה נקרא שוגג. שוגג צריך לחזור בתשובה. כל דבר שאדם עשה בשוגג צריך לחזור בתשובה. מכל שכן מזידים, בפרט בחילול שבת, שכתב רבי יונתן אייבשיץ, כך הביא רבי חיים פלאג'י ספרו כף החיים ועוד, שאם אדם לא למד ללכות שבת, בידוע שכל שבת הוא חוטא, בידוע שכל שבת. אז כמה איסורים אנחנו עוברים כל שבת, בפרט בחודש אלול. אדם צריך להיזהר בפרט העניין הזה של דברי חול בשבת. הלא הגמרא אומרת בירושלמי מסכת שבת, כמו שהביאו התוספות שם, שהיה רבי שמעון בר יוחאי ראה את אמא שלו מדברת עם איזה חברה, אז הוא אמר לה, אמא, שבת היום, מה את מדברת? היום שבת, צריכים להיזהר, בשבת לא מדברים דברי חול. אז כל השנה לא נזהרת, עכשיו החודש הזה מתקן את כל החודשים של השנה כולה. היום אנחנו נמצאים בזיין אלול, ליל זיין, כל זן אלול של השנה, הזן עכשיו של השנה, החודש הזה מתקן כל הזן של כל החודשים, תשרי, חשוון, כסלב, טבת. חטא אלול מחר מתקן את כל החטא של כל השנה כולה. לכן על זה הדרך, כל יום בימות החודש של חודש אלול מתקן את כל החודש הקודם, כל השנה כולה. לכן זה יום גדול מאוד. אבל זה אומר בפרט ענייני שבת קודש, ודבר דבר. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אפילו אם עברתם על עשרת הדיברות, עשרת הדיברות זה כל התורה כולה, אם שמרתם את השבת, אם שמרו את השבת אסלח לכם. זאת אומרת, על ידי שמירת השבת במחשבה, בדיבור ומעשה, על ידי זה אנחנו זוכים למחילת עוונות. פת הגמרא למדה שדיבור אסור, הרהור מותר, אף על פי כן גם הרהור הקדושה שלו יותר גדולה, כמו שכותב בן איש חי, כמו שהביאה הגמרא בשבת קופנון עמוד א'. לכן רמז כאן, אם קרוב אליך הדבר, מה זה דבר? זה שמירת השבת, בפיך בדיבור, בלבבך במחשבה, לעשותו, שאתה משתדל ונזהר בעשיית התשובה בחודש הזה, בפרט על ידי הזהירות בשמירת שבת. ועוד כמה זהירות מכשרות מאכלים. אדם אוכל, מי יודע אם הפריש חלה, אם הפרישו חלה מהלחם, מי יודע, הלכת עכשיו לאיזה הזכרה, הלכת עכשיו לאיזה מר מצווה, לאיזה חתונה. הנה, שבוע שעבר הייתי באיזה ברית, הייתי סנדק באיזה ברית, הייתי בטוח אדם דתי, לא, מה היה? רבנות. לא היה אוכל מזעת מהדרין, אז איך תאכל שם? רבנות. זה קרוב הדבר כמעט שהרוב שם טרף. יש הרבה מקומות, לא מדבר כרגע על רבנות מהדרין, גם זה סיפור אחד שלם, אבל רבנות זה בעיה מאוד מאוד קשה בקשרות העופות,
יש לך למעלה מ-30 דברים של בעיות שיכולים להיות בטרפויות, צומת הגידין, ריאות, כמה וכמה דברים יכולות להיות לך שהם היו טרפה לפניכם, שנשבר להם שם הכנף, נשבר להם שם היד, נשבר להם הרגל, מי יודע, מרעיבים אותם שם כמה ימים, כמה מכשולות יכול להיות בכשרות המאכלים, בחנויות שאתה הולך לקנות אוכל, את כל התעשיית המזון, בשמירת השבת, בעניין הצניעות, שאדם יוסיף בימים האלה יותר קדושה על קדושתו. אתה הולך באוטובוס, אתה לא יכול לנסוע שם היום. למה? זה בעוונות הרבים. לכן, כי קרוב אליך הדבר, בחודש אלול יותר להוסיף בשמירת שבת, יותר בלימוד התורה, ועוד אומר רבנו יוסף חיים, רטוב אותי עוד רבי עקיבא, אין דבר אלא רפואה, שנאמר, ישלח דברו ויראם. אומר וידוע שהתשובה היא רפואה לעולם, שנאמר הרפא משובתם. לכן הגמרא אומרת בראש השנה, בדף ת' זין עמוד ב', בדף י' זין עמוד ב', הגמרא אומרת שגדולה תשובה שיפה לאדם בין קודם גזר דין לבין אחר גזר דין. התשובה היא מצוינת, גדולה תשובה שמקרה גזר דינו של אדם. מאיפה למדנו? שנאמר בישעיה פרק ו', השמן לב העם הזה ואוזניו אכבד ועיניו אשף, נראה בעיניו אוזניו ישמע, ישמע ולבבו יבין ושב רפלו. שאדם על ידי התשובה ממלא מתרפא, כי כל זמן שאדם לא עשה תשובה הרי הוא כחולה. ברגע שהוא חוזר בתשובה הוא מתרפא, הולך לרופא, זה הקדוש ברוך הוא מרפא אותו. לכן אמר הרפא משובתם, הרביעי הגמרא ביומה בדפבה עמוד ב' גם כן, שגדולה תשובה שהתשובה מעלתה שהיא מרפא את האדם. מה זה מרפא? לא רק אותך, דבר ראשון זה רפואה רוחנית, ולא רק זה, גם רפואה גשמית. כשאדם עושה תשובה, התשובה מרפא אותו, ולא רק אותו אלא כל מי, איזה יהודי נמצא שם באוללולו, גם אותו היא מרפא. כך למדנו בגמרא שם ביומה פבע עמוד ב', אומרת הגמרא שם שגדולה תשובה, רבי מאיר אומר, גדולה תשובה שזה בשביל יחיד שעשה תשובה, אתה יחיד, עשית תשובה, חזרת בתשובה, מוחלין לו ולכל העולם כולו, שנאמר הרפא משובתם אוהבם נדבה, כי שב אפי ממנו, מהם לא נאמר, אלא ממנו. על ידי אדם יחיד עשה תשובה, כל העולם כולו יכול להתרפות, כל תל השומר, כל הרמב״ם, כל בית חולים הרמב״ם, לניאדו, כל הסוגים, כל הסוגי החולים, שיבה, כל הדברים האלה, הכל יכול לרפאות אותם. אומר על זה אמר, כי קרוב אליך הדבר. מה זה דבר? הדבר זה רפואת התשובה. איך? שבפיך ובלבבך לעשות. איך אני אעשה תשובה? על ידי הפה והלב. לכן הימים האלה זה מאמירת הסליחות. לפעמים יש אנשים שעושים סליחות קודם תפילת מנחה. הרי שאלה הפוסקים, איך עושים סליחות לפני תפילת מנחה? הרי תדיר ואינו תדיר, תדיר קודם. מדהים, תדיר ואינו תדיר קודם. צריך קודם כל להתפלל מנחה, ואחרי זה סליחות. אז איך יש כאלה אומרים סליחות בצהריים? אלא ישבו את זה לפי תשובות שהגת אריה. שם שהגת אריה כותב בסימן כ"ב, שמתי אני אומר שתדיר ואינו תדיר, תדיר קודם? דווקא שיש כאן שתי מצוות. שיש שתי מצוות, שניהם דבר שבחובה, אני אומר תדיר ואינו תדיר, תדיר קודם. אבל בדבר שהוא רשות, אני לא אומר שתדיר ואינו תדיר, תדיר קודם, כי מצווה לא שייך להגיד עליה שהיא קודמת לרשות. ברשות לא שייך להגיד תדיר ואינו תדיר. מתי יש את המשקל תדיר ואינו תדיר? כששניהם זה מצווה, שניהם זה חובה. אבל סליחות זה רשות, כיוון אמנם אנחנו נוהגים ומשתדלים בזה, אבל כלפי התפילה זה נקרא רשות. לכן אין בזה בעיה של תדיר ואינו תדיר, תדיר קודם. אם אמרו את הסליחות מבעוד יום, כן? וחשיכה, דוגמה, התחילו סליחות לפני השקיעה, והגיע כבר אחרי השקיעה, צאת הכוכבים יצא, כבר לא יאמרו את ג' מידות. את ג' מידות לא אומרים אחרי צאת הכוכבים. לפני צאת הכוכבים, בזמן השקיעה, עדיין אפשר לומר י' ג' מידות, כמו שכתבו הפוסקים, הרבי בן ישחי, שנה ראשונה פרשת כתיסה, ועוד. אבל אחרי י' ג', אחרי צאת הכוכבים, כבר לא אומרים יג מידות, לכן צריכים להפסיק לומר את הסליחות. אם הסליחות צריך לומר אותם בעשרה. אם אין עשרה, אז אפשר לומר את הסליחות בין אדם, השלוש בביתך, אבל י' ג' מידות לא אומר אלא אך ורק בעשרה. רחמנה, עתנו לחלות פניך, מחה ומסה, כל הדברים האלה שבארמית, לא אומרים אותם אלא אך ורק בעשרה.
לכן יאמר, אם הם עשרה יכולים להתחיל לומר את הסליחות, אבל ידלגו את הפיוטים האלה. כשיגיע עשרה יפסיקו, יאמרו קדיש, ואז יאמרו את כל היג מידות. אחר כך יש לנו עוד דבר שצריכים לשים לב לזה, והעניין של החזן, של השליח ציבור, שצריכים ללכת להתפלל עם חזן שהוא שומר כשרות ושומר את הטהרה בבית, ולא רק שומר את הטהרה אלא גם כן שהוא לא רואה טלוויזיה בבית. אם אדם רואה טמבל בטלוויזיה בבית, תדעו לכם, הוא לא כשר להיות שליח ציבור. אם אדם יש לו טמבלוויזיה בבית, אם הוא רואה בזה הידברות, אם הוא רואה בזה סרטי קודש, רואה שם הרצאות, לא על זה אני מדבר, אבל הוא רואה שם חדשות של כל מיני נשים לא צנועות, רואה שם דברים לא טובים, דברים של הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותם בלשון המעטה, הוא לא קשר להיות שליח ציבור. ולא זו בלבד, אדם שהוא הלך וטבע את חברו בערכאות של גויים, הלך טבע את חברו בבית משפט, גם הוא לא קשר להיות שליח ציבור. לכן זה לא פשוט. לכן כשאדם לוקח שליח ציבור צריך לדקדק אחריו, כמו שלמדנו בגמרא בתענית דף ט"ז, שלא יצא עליו שם רע בילדותו, והוא יהיה בתור אחד מעבירות, ושיהיה נשוי, ושיהיה למעלה מגיל, ושיהיה בן 30, מי בן 25 כבר זה טוב, אבל בן 30 יותר מהודר, ושיהיה לו בנים, שיהיה לו ילדים גם, שלא יהיה ערירי, ושיהיה לו זקן. כמה מעלות נאמר בחזן, היום כל אחד עולה לך, זה לא טוב. צריך, כדאי שיש לי הציבור קבוע כל השנה, וככה לסליחות וככה לימים הנוראים, וביותר בימי הסליחות. למה? כי מי מעלה לנו? מלמד שהקדוש ברוך הוא התעטף כשליח ציבור, כמו שלמדנו בגמרא בראשונה. אז ככה השליח ציבור, עם הקדוש ברוך הוא השליח ציבור, גם השליח ציבור הוא כביכול, הוא מעלה לנו את התפילות. לכן צריך להקפיד שהחזן יהיה לו כל נעים וכל ערב, בפרט אם יש לו. אז זה כתב הרשב"א, כתוב במדרש, כבד השם מעונך, אל תקרי מעונך על המגרונך. יש לך זכות אם אתה מכבד את הקדוש ברוך הוא בקול שלך. לכן זה חשוב שאדם לא מפספס את הסליחות האלה ואומר אותם, ולא ילך לבד. מה? לא יהיה אגואיסט, תיקח גם את אשתו איתו. מה, היא לא צריכה לומר סליחות? גם היא יש לה, אלא לא ישלח אותה לבד בלילה. הוא יגיד, לא, אני לבד בבית, אני אגיד בבוקר, והיא תצא ב-12:30 בלילה, ומי יהיה איתה? ואני אפגוש שם בדרך. והיום זה לא פשוט, לכן אם היא הולכת, לא תלך לבד, תלך איתה ביחד. לכן גם אדם שהוא לומד תורה לא יגיד זה ביטול תורה, כמו שכבר העריך בזה הרב משש בשאלות ותשובות, שמש ומגן חלק ג' חלק רוחיים סימן נ"ז, הרב העריך שמה שר שלום משש, שלא יגידו ביטול תורה על הסליחות, אלא כולנו יש לנו אבונות, כולנו צריכים להתוודות, אלא שמלמדים בתלמוד תורה ואנשים שבאמת מאוד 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 עסוקים כאלה, אז בכל הפחות לא יפחתו מלומר בשני וחמישי. אומנם אם כל יום לא יכולים להגיד בלילה באשמורת, אז יגידו בבוקר, יגידו בצהריים, אבל לא ניכן לבוא ולהגיד שיפסידו בכלל את אמירת הסליחות. ואף על פי כן, מכ"ה באלול, כותב רבי חיים פלאג'י במועד לכל חי, שמכ"ה באלול יום בריאת העולם, כבר אז כולם יקומו לאמירת הסליחות. לא משנה אם אתה מלמד, אם אתה עסוק, אם אתה לא עסוק, כולם צריכים לומר את הסליחות באשמורת הבוקר. לומר בהתעוררות הלב, בכוונה, בתשובה, מתוך תשובה, וזה העיקר. אלא שצריכים להקפיד שאדם שקם בלילה לומר את הסליחות וישן, קם, צריך לומר ברכות התורה, צריך לומר ברכות השחר, כל הסדר. למה? כי לא יש מחלוקת אם יכול אדם להגיד פסוקים לפני שברך ברכות התורה, כמו שמראה הנביא באור החיים בסימן, כן, בסימן ממבב שם, כן, שאם בסימן ממזיין, אם אדם יכול להגיד פסוקים לפניהם, לא יכול להגיד פסוקים. לכן, כיוון שיש בזה מחלוקת בסימן מבב שיפתת, שולחן ערוך, לכן המרן כותב שטוב להיזהר כדעה הראשונה שאומר, כמו הדעה שאומרת שלא יאמרו, לא יאמר פסוקים. לכן, קודם כל יגיד ברכות השחר, ברכות התורה, אם יש לו זמן יגיד קודם כל תיקון חצות, ואחרי זה יאמר סליחות. אם לא, יאמר את הסליחות ב-12:30 בלילה, 12:30, 35, 40, אחר כך יאמר את התיקון חצות, יבוא לבית ויאמר את התיקון חצות. וזה חשוב מאוד, כי הימים האלה, ימי הסליחות,
כמו שכותב מרן החידה בברכי יוסף בתף קופסל סיל קטן בב, שהראה לגדולי הרבנים, לגדולי המחברים, שהיו מבטלים מכל הלימוד שלהם והיו עוסקים באמירת הסליחות, היו עוסקים בתשובה, והיו עוסקים במוסר, בפרט בלימוד המוסר, שימים האלה ימים שצריכים להתמיד בהם יותר ויותר. לכן כתבו המפרשים שימי אלול אנחנו תוקעים בשופר. ומה זה השופר? אז אמרנו מסיעת הדשמיה, הרי שופר מלשון שפרו מעשיכם, וכל התפילות שלנו זה בשביל להביא את המשיח. לכן תראה שופר, מה המילוי של השופר? איך כותבים שופר? שין, שין יוד נון, וו, וו אלף וו, פה, רש, רש יוד שין. רק המילוי, בלי השופר, שין פה וו רש, נוריד אותו, רק המילוי.